טוב, ערב טוב. תסלחו לי על ההומור השחור הזה שיש לי קצת. משפחת ירון תסלח לי, אבל אנחנו כבר לצערנו ושמחתנו, אנחנו כבר חי שנים בניגון צורית. חי שנים, 18 שנים אנחנו ממשיכים את הניגון, כי את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק, את המנגינה של צורית, אחרי זה גם את המנגינה של אל חי, אבל באמת אני כל פעם מרגיש מחדש שצדיקים במיתתם נקראים חיים, וניגון שהתחיל בחיים ממשיך גם הלאה, גם אחר כך, כי החיים לא מפסיקים, גם לא במפגש עם המוות, והערב הזה זאת ההוכחה הטובה ביותר. ויש פה עוד סגירת מעגל שהרב שוקי נותן פה הערב, חלק מהערב הרב שוקי הרם של צורית. פעם אחרונה שהרב שוקי נתן בניגון של צורית היה בשבעה, שהוא ישב למטה, הוא בא באמצע השבעה שהבית מדרש היה למטה. אני חושב שזה בשנה הראשונה, כן, אבל מה שחזק מאוד הערב שהרב שוקי הולך לקרוא באלף את מה שקורה בהי, גם בגלל הכותרת וגם בגלל עוד מעט נראה עם הסיפור המדהים של שי עגנון. ואז אני קודם כל רוצה להודות למשפחת ירון על הזכות. ניגון אי אפשר לשכוח, גם אדם שמגיע למקום שהוא כבר לא זוכר, ניגונים תמיד זוכרים, ואין דבר יותר מתאים מלזכור מישהו דרך הניגון. אז באמת תודה רבה, ובעזרת השם שנזכה פה לעוד הרבה שנים שהמנגינה הזאת לא תפסיק. מכאן לעמוד? טוב. אוקיי. דבר ראשון, זכות יש לנו שסבא שלנו פה, שצוריתי הייתה כל כך מחוברת אל סבא וסבתא, אז יש לנו זכות גדולה שסבא נמצא איתנו פה כמו תמיד. צוריתי שלי. לפני כמה חודשים קראתי כתבה, לא ממש משנה מה היה הנושא שלה, אבל הוזכר שם סגנון קינצ'וגי. זו אומנות יפנית עתיקה לתיקון כלי חרס שבורים, שבה במקום להסתיר את השברים, מדביקים אותם בעזרת לקה וזהב, יוצרים כלי משברים. נאמר שם שדווקא לאומן אודי צ'רקה, שמחובר מאוד לתרבות ולמסורת היהודית, היה קשה להתחבר לקינצ'וגי הזה. הוא אמר, אנחנו יהודים, כשכלי נשבר אנחנו לא מדביקים אותו, אנחנו שמים אותו בצד ומנסים לבנות משהו חדש לצד השבר. הרי לוחות ושוברי לוחות מונחים יחד בארון. מאז חשבתי על זה הרבה. אנחנו לא מנסים לאחות את השברים, לאחות את השבר, לתקן את האבל, אנחנו בונים לצידו. אנחנו בונים משפחות, ילדים שמכירים אותך למרות שלא זוכרים אותך. בונים זיכרון של לימוד, של אהבת הארץ, בונים את היחד, מתחברים עם הניגון. את השבר, את החוסר, את האובדן לא נוכל לתקן, אבל לבנות לצידו אנחנו ממשיכים. בכל ערבי הניגון שאבא והרב אוהד עמלים עליהם, ברור שהחיבור של הניגון והלימוד שזורים בזהב, והיצירה הזאת מעלה אותנו בכל שנה הכי גבוה שאפשר, הכי קרוב אלייך. אז ממני כמו תמיד מזל טוב אהובה, וזה מאבא. לצורית האהובה, חי שנים בלעדייך, חי שנים של געגוע, חי שנים של פעילות לעילוי נשמתך. נוגעים בכל דבר שאהבת וכך מרגישים אותך.
שיעורי תורה, ימי עיון, סיורים בירושלים שכה אהבת, כנסים במורשת גוש עציון, בה נולד, בה התעצבה אישיותך, גוש שכל כך אהבת. ואנו באנו לחוג לך יום הולדת בי"ט בטבת, יום בו יש חגיגות בשמיים לכבודך. מצטרפים אנו לחגיגות שמיים, נצרף את תל חי ללימוד התורה ולניגון שהיה זורם בעורקיו, נלמד במדרשה בה למדת ונהנית, עם רבך המובהק הרב שוקי רייך, רב שלמדת ממנו דף יומי ושיעורי תורה רבים. נשיר ונרקוד את הניגונים שכל כך אהבת, עם שניאור גודינגר המיוחד, נחוש אותך איתנו, כי בדיוק ככה אהבת לחגוג.
בקשה של ראובן, אנחנו ננגן ניגון שמקובל אצל חסידי ברסלב כהכנה לסיפורים מעשיות, שיהיה הכנה לסיפורים, למעשיות שהרב שוקי מביא תודה רבה לשניאור שמכניס אותנו לאווירת המעשיות. אנחנו היום נעבור על סיפור אחד מתוך ספר המדינה. ספר המדינה זה ספר 4 פרקים שנמצאים בסוף ספר סמוך ונראה של ש"י עגנון. יש שם ספר המדינה מחולק ל4 פרקים. כל פרק הוא נושא בפני עצמו, הוא נכתב בכלל בתקופות אחרות. המיוחד בזה שזה נכתב בעצם לפני קום המדינה בכלל. ועכשיו מתוך הדברים האלה אנחנו מגיעים לאחד הסיפורים, הפרק השני, הסיפור השני, שהוא שלום עולמי. עכשיו אני רוצה רק באמת להקדים הקדמה שזה מעניינו של יום. באמת לפני חי שנים, כשהיה 30 לצורית, נושא השיעור שהיה, אני ישבתי 7, ומהשבעה אני הגעתי ישר הנה, ונושא השיעור היה האם צריך לומר בברכה שהכל נהיה בדברו או שהכל נהיה בדברו. ושם אני הסברתי למה שיטתו של המגן אברהם שצריך לומר נהיה היא השיטה הנכונה, לא הכל נהיה, לא לדבר על היסטוריה, לדבר על הווה. ואני חושב שבאמת הדמויות שאנחנו חיים אותם היום, צורית ואל חי, באמת מצליחים להחיות אותם. זה נהיה בדברו, זה לא היסטוריה, זה לא נהיה, זה נהיה.
וגם בתוך הדברים האלה גם הסיפור שבחרתי לטובת האירוע הוא סיפור מאוד חי, הוא סיפור גם מצחיק, מחוייך, נראה כפרודיה, באמת אפרים קישון היה יכול לכתוב את זה, אבל עגנון כותב את זה יותר טוב. ובואו נתחיל, נראה מה יקרה. בתודה לשניאור שבאמצע יפסיק אותנו עם ניגונים לטובת העניין. אני מבטיחכם נאמנה, אנחנו לא נגמור את כל העמודים, כאילו מי שדאג שאנחנו עושים גם משמר פה היום, כאילו של חצות, לא. אז לא נגמור את הכל, נראה את שני העמודים הראשונים, אני מעריך, ואז כל אחד ואחת שיהיו מעוניינים, זה לפניהם, זה שווה קריאה, שווה לימוד, לא רק קריאה, ואנחנו נראה, בואו נתחיל. הסיפור מספר, אני חייב לומר, אני רציתי לקצר, כאילו רציתי לקצר בהרבה דילוגים, ואז כאילו להפוך את זה לעמוד. אחרי זה אמרתי, זה משהו שספר תורה נפסל על זה, ואני חושב שגם סיפור של ש"י עגנון נפסל על זה. לפעמים יש כמה משפטים שאולי לא נבין למה הם כל כך חשובים, אבל אם ירצה השם נבין. נתחיל. צרה גדולה באה על המדינה. מיום שנוסדה המדינה, זה לפני קום מדינת ישראל נכתב, כאילו עדיין אין את המדינה שלו. מיום שנוסדה המדינה ועד עכשיו לא הייתה צרה שכזו. השמיים לא הורידו גשמים והארץ לא נתנה יבולה. שמיים וארץ כאילו נשבעו לעשות קלה לשארית הנשארת. המזונות נתמעטו ונפוחי כפן נתרבו, נפוחי כפן זה נפוחי בטן, כאילו הרעבים. גרגר חיטה עולה בזהב, שעורה בכסף, החלב היה למים, ומים אין, כי לא המטיר השם על הארץ. נשים ליבנו למטה רק למקור 3, שזה ממש נמצא בראשית, כל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר השם אלוקים על הארץ, והאדם אין לעבוד את האדמה. ש"י עגנון, מקורותיו הם בדרך כלל פסוקים או חז"ל או ספרות הלכתית. בדרך כלל הספרות ההלכתית שש"י עגנון שולט בה מאוד זה בעל אשל אברהם מבוצ'אץ'. יש אשל אברהם שפרי מגדים, יש אשל אברהם מבוצ'אץ', אחד מן הפוסקים שנמצאים על דפי השולחן ערוך. אפשר לראות סיפורים שלמים בש"י עגנון, יסודם בתוך אשל אברהם מבוצ'אץ', שזה כאילו אתה קורא סיפור, אתה לא מבין שהוא בעצם מתרגם בו הלכה, כאילו הלכה רגילה, שגרתית, מחלוקת הלכתית, והוא הופך את זה לסיפור. בכל יום עולה חמה ברקיע ככדור לוהט ומשחקת בתבל ארצה, ובכל לילה זורחת הלבנה יבשה וגרודה. קצבה מרום במרום עוצרי מזון בארץ, כרסותיהם מתקדרות ככדורי מוות, גיבורים נעשים חלשים וחלשים חולים מן הרעב וחולים נמקים ומתים. לעולם אין צרה בה יחידה. כשכלו כל הכוחות נשמעה שמועה שאויבים הקיפו את המדינה. עדיין לא נכנס האויב למדינה, אבל עומד סמוך וקרוב. אף כשהשנים כתיקונן, המדינה מביאה את לחמה מן החוץ. עכשיו שהמדינה מוקפת אויבים, אין כל מאכל ומשנה נכנס למדינה. צריכים היו בני המדינה ליטול כלי זינם ולצאת למלחמה, אלא שתשש כוחם מחמת הרעב. הכל תשושים חוץ מאוצרי מזון שמוסיפים כל יום כוח. אלא שאוצרי מזון עשו להם שם שהמדינה צריכה להם. ראינו שהצרה כבר הגיעה לתוקפה, כאילו לשיא שלה. לבסוף באה צרה גדולה ממנה. שאוצר הצרות אין לו שיעור, ואין צרה שאין צרה גדולה ממנה. צריכה הייתה המדינה להקים עצה לפורענויות. אני רוצה לתת לכם כאילו, למה הסיפור הזה כאילו כל כך? מה אמרתי? להגדיר, אוקיי, סליחה, אוקיי.
אני רוצה לומר למה הסיפור הזה כל כך חשוב. אנחנו נמצאים בימים שיש הדיון הציבורי, איך נקים, איזה ועדות, מה נעשה, מי יתחשבן, מי אשם, למה אשם. עגנון מתאר לנו פה בצורה מאוד מאוד יפה, עוד מעט אנחנו נראה איך אפשר לפתור את הבעיה, אבל אי אפשר לפתור את הבעיה בגלל שאנחנו מסוכסכים בתוכנו, ואז אי אפשר לעשות שום דבר. ומי שפותר את הבעיה, דרך אגב זה הציר המרכזי של ספר המדינה, שאמרתי שיש בו 4 פרקים, ואנחנו קוראים רק את הפרק השני. הציר של הפתרון של הבעיה הוא שאדם יחיד פותר את בעיית הציבור. זאת אומרת, הציבור לא מסוגלים, הם מסוכסכים, הם רבים, אין להם שפה לדבר האחד עם השני, עוד מעט נראה למה גם, ובא יחיד והוא פותר את הבעיה. ואז כמובן שהציבור נלחם נגד היחיד. כאילו, מי אתה שתפתור לנו את הבעיה? כאילו, הרי זה בעיה שלנו. אבל באותו רגע בעצם הכל נכנס למין מעגל כזה אינסופי, וכבר נראה עוד דבר, עוד פסקה לפני הניגון השני שלנו. צריכה הייתה המדינה להקדים עצה לפורענות, אבל בני המדינה מחולקים לשתי כיתות, לכסויי ראש ולגלויי ראש, וכל שכת אחת מבקשת שנייה מעכבת, ואף הכיתות עצמן מחולקות ביניהם ושונאות אלו את אלו, אולי יותר מי ששונא האויב את כסויי הראש ופרועי הראש כאחד. אך נחלקה מדינה אחת כשתי אומות שצוררות זו את זו, דבר זה מתפרש מתוך תולדותיה של האומה, שעדיין משפיעות והולכות. אף על פי שכבר נשתנו סדרי עולם, נשתנה ויסתה של האומה, ובניה פרשו מכל מה שהיה חביב על אבותיהם, אותה מדינה מסורת יש בידיה. שאבותיה הראשונים יהודים היו, והרי דרכם של יהודים לכסות את ראשם. לפיכך נוהגים קצתם לכסות את ראשם. קצתם מטה מגלים את ראשם, אלא שרואים עצמם כיהודים שלפני מתן תורה, שעדיין לא נצטוו על כיסוי הראש, לפיכך מגלים את ראשם. והואיל ואלו מכסי ראש ואלו מגלי ראש, לפיכך חלוקים הם ושונאים אלו את אלו. וכסויי הראש מה הטעם שונאים זה את זה, גם בין כסויי הראש, הלא אלו מכסים ראשם ואלו מכסים ראשם, אלו חובשים ירמולקאות ואלו חובשים מצנפות, אלו ירמולקאות זקופות ואלה ירמולקאות עגולות, אלו מצנפות מרובעות ואלו מצנפות סגלגלות, אלו גדולות כקנאה ואלה פחותות מקנאה, אלו של סמות ואלו של משי, ואין צורך בראש דווקא, ובלבד שיהיה כיסויו ניכר. לא. אני הבאתי דוגמה, סליחה, רק רגע, אני לא אשכח. זה כיפה, אתם מבינים שהיא מסוכסכת. כאילו, זה כאילו, פה כתוב אני אוהב כל יהודי בצד השחור, יש פה צד סרוג. כאילו, אז זה, אם אני שם את זה על הראש, פיצול אישיות ניכר. בכל מקרה, האירוע הזה שאנחנו רואים אותו פה, שהוא ממשיך, וגלולי ראש, מה הטעם שונאים זה לזה, הלא אלו פורים ראשם ואלו פורים ראשם, אלא אלו מגדלי בלורית ואלו קצוצי שיער, אלו קרחים ואלו גבחים, ואין צורך בראש דווקא, ובלבד שיהיה מגולה. כן, זה הפך להיות הסיסמה של האירוע. כשם שראשיהם משונים זה מזה, כך דעותיהם משונות. מנענעת כת אחת ראשה למזרח, מנענעת כת שנייה ראשה למערב, מנענעים ראשיהם זה לזה, אין מנענעים אלא כדי לרוצץ את גולגולותיהם. לפיכך אין נכנסים כאחד לפקח על עסקי המדינה. בדבר אחד בלבד שווים, שכל אומה אומרת שכל הרעות הבאות על המדינה אינן באות אלא בשביל צרתה, בשביל הקבוצה האחרת.
ואלמלא לא היה בעל ספר המדינה חושש לדברים יתרים, היה אומר אלו ואלו דברי אמת. שניהם צודקים. רבנו שניאור.
כבר באמצע ההתקוטטות בין כל הסוגים. עמוד שני, היה באותה מדינה אדם אחד, לא מכסויי הראש ולא מגלויי הראש, אלא אדם סתם, שאם צריך להתגרד מגלה את ראשו, אינו צריך להתגרד אינו מגלה את ראשו. ראה שקלטה הרעה על המדינה, אמר אלך ואתפלל על גשמים עד שלא תמות כל המדינה ברעב. ודבר זה שהוא ראשון לכל דבר, היינו לבקש רחמים מלפני בעל הרחמים, נשתכח מבני המדינה, מפני שדרך בני אדם לשכוח את שצריכים לזכור. חיזר על כל בתי כנסיות, בתי מדרשות שבמדינה, ולא מצא מקום לתפילתו, מפני שכל כסויי הראש שבמדינה מתכנסים שם לישיבותיהם. לבש שק ואפר, יצא לשדה, מקום שאין שם אדם, שדרך בני מדינה לעשות כל ימיהם בעיר, שבעיר אדם שומע נאום. זה הכל בלגלוג, בסדר? כאילו, כדאי להיות בעיר, בעיר שומעים נאומים, כאילו זה... וכן כל כיוצא בזה. נשתטח אותו אדם לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה, בתחנונים, ביקש על גשמים להצמיח את האדמה האבלה שלא ימותו בניה ברעב, וכבר היה הקדוש ברוך הוא מצפה לתפילתם של בני המדינה, כי אל חפץ חסד הוא ורוצה בטובת בריאותיו, אלא כדי שלא יאכלו נעמה דכיסופה. נעמה דכיסופה זה לחם בושה, כאילו שבני אדם לא יקבלו בחינם דברים, אז נעמה דכיסופה זה מושג שהזוהר משתמש בו הרבה. לכן תיקן סדר תפילות הקדוש ברוך הוא, שיתפללו ויתלו שכר, כחזן שנוטל שכר תפילתו מן הגבאי. אבל בני המדינה, מתוך שהיו טרודים במחלוקת ובוויכוחי דברים, לא הספיק להם זמנם לזכור את בוראם, שהוא פודה ומציל ומרחם בכל עת צרה וצוגה, ובידו להיטיב לבריאותיו אם הם ראויים לישועה ורחמים. ובכן לא זכרו את שיש לזכור, עד שנשמע בין הבריות שאדם אחד ביקש על הגשמים. עכשיו אני רוצה ברגע זה שנעבור להערה למטה, אבל לא נקרא את ההערה, אני רואה שזה באותיות קטנות מדי, לי זה בסדר, אני אקריא את זה, אני מקווה שמי שמיטיב ראות יוכל. זה סוגיית גמרא במסכת תענית, יש לה מקבילות הרבה, במחקר עוסקים הרבה מאוד בהשוואה. הסיפור הוא סיפורו של חוני המעגל, אבל אני רוצה שנעסוק בנקודה מסוימת בסיפורו של חוני המעגל. אני חושב שאז נוכל להבין את כל סיפורו של עגנון. זאת אומרת, עגנון בעצם לא מזכיר בסיפור, כמו בכל סיפורה, הוא לא מזכיר מה המקור, הוא לא מזכיר, תשמעו בעצם, תפתחו שם, אתם תראו בעצם הסיפור הוא מעשי. אני לא מדבר על הספרים הארוכים שלו, אני לא מדבר נגיד על שירה ודברים כאלה, שזה יותר בהגדרת רומן, אבל הסיפורים שבהם אנחנו מוצאים מסר שנמצא ב10 דפים, 20 דף, יש לזה מקור מדויק, לא 20 דפים כמובן, בגלל זה הוא סופר, הוא לא מעתיק, אבל הדברים הללו הם כתובים באיזשהו מקום, וזהו בעצם סיפורו של חוני המעגל. עכשיו הגמרא מתארת לנו את סיפורו של חוני המעגל, אני אקרא אותו, נדלג, לא נקרא על הכל. תנו רבנן, בהערה למטה, הערה 5 למטה. תנו רבנן, פעם אחת יצא רוב הדר ולא ירדו גשמים, שלחו לחוני המעגל, התפלל וירדו גשמים, התפלל ולא ירדו גשמים. אגוגה ועמד בתוכה כדרך שעשה חבקוק הנביא, שנאמר על משמרתי אעמודה והתייצבה על מצור. אמר לפניו ריבונו של עולם, בניך שמו פניהם עליי שאני כבן בית לפניך. נשבע אני בשמך הגדול שאיני זז מכאן עד שתרחם על בניך. התחילו גשמים מנטפים, אמרו, רק טיפות. אמרו לו תלמידיו, רבי ראינוך ולא נמות, כמדומין אנו שאין גשמים יורדים אלא להתיר שבועתך, וזה רק טיפות, זה לא גשם ממש. אמר, לא כך שאלתי, אמר זה כלפי הקדוש ברוך הוא, לא כך שאלתי, אלא גשמי בורות שיחין ומערות, ירדו בזעף, עד שכל טיפה הוא טיפה כמלוא פי חבית, ושיערו חכמים שאין טיפה פחותה מלוג. אמרו לו תלמידיו, רבי
ראינוך ולא נמות, כמדומים אנו שאין גשמים יורדים אלא לאבד העולם. אמר לפניו, לא כך שאלתי. הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא, זה לא הבקשה שלי, אלא גשמי רצון, ברכה ונדבה ירדו כתקנן, עד שעלו כל העם להר הבית מפני הגשמים. אמרו לו, רבי, כשם שהתפללת שירדו, כך התפלל וילכו להם. אמר להם, כך מקובלני, שאין מתפללים על רוב הטובה. אף על פי כן הביאו לו פר הודאה, שמח שתי ידיו עליו ואמר לפניו, ריבונו של עולם, עמך ישראל שהוצאת ממצרים אינם יכולים, לא ברוב טובה ולא ברוב פורענות, כעסת עליהם, אינם יכולים לעמוד, השפעת עליהם טובה, אינם יכולים לעמוד, יהי רצון מלפניך שיפסקו הגשמים ויהיה רווח בעולם. מיד נשבה הרוח, נתפזרו האבים, זרחה החמה, ירדו העם לשדה והביאו להם קמעים ופטריות. עד עכשיו הסיפור של חוני, כן, יושב לו חוני המעגל, יש כל מיני וריאציות של הסיפור הזה בכל מיני ספרות מדרשית, גם הדברים הגיעו עד כדי כך שגם פלביוס מתאר את סיפורו של חוני המעגל בקדמוניות היהודים, וכאן יש דרמה. תראו, חוני הביא לנו גשם, נשלח לו זר פרחים לכבוד שבת, תודה חוני, הצלת אותנו, נחמד לנו בגללך. תראו מה קורה. באותה תקופה של חוני יש עוד חכם, לא עוד חכם, חכם מסוג אחר. ומיד שלח לו שמעון בן שטח, אלמלא חוני אתה גוזרני עליך מידוי. שאילו שנים כשני אליהו שמפתחות גשמים בידו של אליהו, לא נמצא שם שמיים מתחלל על ידך, אבל מה אעשה לך שאתה מתחטא לפני המקום ועושה לך רצונך כבן שמתחטא על אביו ועושה לו רצונו ואומר לו, אבא הוליכני לרחצני בחמים, שטפני בצונן, תן לי אגוזים שקדים אפרסקים רימונים, ונותן לו, ועליך הכתוב אומר, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. עומד שמעון בן שטח והוא רוצה, כאילו, אלמלא חוני אתה גוזרני עליך נידוי. כאילו, חוני עם כל הכבוד של חוניותו, התפללת, הצלחת, אתה לא מגלויי הראש ולא מכסויי הראש. מי אתה שתתפלל על גשם? אני, שמעון בן שטח, שהוא נשיא הסנהדרין, כבר אין בדיוק סנהדרין, אבל זה תחילת תקופת הזוגות, אנחנו מדברים במאה הראשונה לפני הספירה. זאת אומרת, אנחנו מדברים אוטוטו, יש לנו עוד 200 שנה ללוות את בית המקדש, ובאותה תקופה יש את המתפללים, חוני, יש לנו את שמעון בן שטח הלמדנים, וכאשר הם מתכסחים זה בזה, הנה תפילתו של חוני מועילה, שמעון בן שטח, הדבר היחיד שהוא יכול לעשות לטובת הגשם, לנדות את חוני. כאילו אין לו פתרון, אין לו שיח עם הקדוש ברוך הוא בלשון שלו, אצלך ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. כאילו אתה כבן שמתחטא לפני המקום, אני לא נמצא בנקודה הזאת. עכשיו, כאשר מתאר לנו עגנון את הסיפור שלנו, הסיפור שלנו שהוא מתאר אותו, זה בדיוק האירוע. עומד לו אדם בודד, שהוא זכר שכשבאמת יש רעב ולא יורדים גשמים, אולי כדאי להתפלל. לא, זה הסיפור היהודי. הוא עושה את זה, באותו רגע, עוד לא הגענו לזה, מתחילים לרדת גשמים, עכשיו העולם, אנחנו עוד מעט נגיע לזה, כאילו באריכות, מנסים למנוע את הגשם, בגלל שאיך יכול להיות שתפילתו של יחיד הצליחה? כאילו זה, הרי כולנו בברוך הזה, כסויי הראש, גלויי הראש, המסוכסכים כולם אלו עם אלו, ולא יכול להיות שבאמת הגשם ירד רק בגלל איזה אדם בודד שמתפלל לו בשדות. והנה נמשיך את הדברים. הגיעו הדברים אצל פרנסי המדינה ונתבהלו. אחד כסויי הראש ואחד גלויי הראש. גלויי הראש שמא התרצו לו מן השמיים, ונמצאים יודעים שיש גבוה עליהם, יותר גבוה מהם. כסויי הראש, אפשר זה שבחדר
חיידר שלהם, לא למד, ומחובשי בית מדרשם לא היה, ומקערתו של רבם אינו חוטף שריים, כאילו יש לו איזה רבה אחר, לא הרבה שלי. אפשר מכניס ראשו בדבר שהוא שלהם? שאם לתפילה, מי מקובל ורצוי לפני שומע תפילה אם לא הם? התחילו כל הכיתות מתרעשים ומתגעשים, כל כת וכת מטעם אחר. ועיקר טעמם, שאותו אדם שהתפלל לגשמים, אינו מהם ולא מהמהם. ומתוך שהכל היו מתרעמים, נתקרבה דעתן של בריות זו לזו. לא להתפלל, בסדר? אלא מה אנחנו עושים? למנוע את הגשם. בגלל שחילול השם קרה פה. אם לא במעשה הרי במחשבה, ברם זכורים העיתונים לטוב, שתועלתם מרובה להביא מחשבה לידי מעשה. שאלה קטנה נשאלה בעיתונים, תחשבו על העיתונות שלנו ותקשורת שלנו, תראו איך זה מבהיל. אותו אדם משלחו ובשם מי נתקבל לפני המקום. התחילו מקנטרים והולכים על קטן שנטל גדולה לעצמו. ועל המקום היו מתרעמים, על המקום, על הקדוש ברוך הוא, הם מתרעמים, על שמניח את גדולי המדינה הוא מזדקק לקטן שאין לו שום סיעה. וכיוון שנפתח פתח לבעלי דברים, יצאו כל בעלי המחשבות שבמדינה, הפילוסופים, וגילו דעתם שאותו מעשה עלול לערער את יסודות המדינה, ואין צריך לומר את המשמעת, שכל שאין לו תוקף מן הציבור ועושה עצמו שליח, הרי הוא בכלל מפירי חוק ופורצי גדר ומחבל את סדרי המדינה. 3 נקודות מדולג, פסקה קטנה כדי שזה ייכנס לעמודים שלנו. עמדו ושלחו דיפוציות ודילקציות אצל פרנסי המדינה, מכתבים, מנשרים וקבוצות, קיבלו אותם הפרנסים והעמידו עצמם לרצונם ללחום מלחמת מגן ומלחמת תנופה בזה שהפר משמעת המדינה. ועדיין היו הדברים רחוקים מן המעשים, כשם שהמעשים רחוקים מן הדברים, ואלמלא אוצרי מזונות היו יוצאים ידי עשייה בדברים ובדברי דברים. עכשיו שימו לב, יש מי שמרוויח מהרעב, אלה אוצרי המזונות. אף אחד לא היה עושה שום דבר, מדברים וזה לא היה קורה כלום. אוצרי המזונות באמת הגשם מפריע לפרנסתם. אם ירד גשם, מה הם יעשו עם כל מה שהם צברו להם? אוצרי מזונות, אחד גלויי ראש ואחד כסויי ראש, הואיל וכל ימיהם עסוקים הם בעניין אחד, זה ממון, לימדו את עצמם לוותר על כל דבר שאינו של ממון. שהממון מפשט את הדעות ומקרב לבבות, כשטר של כסף שאתה פושטו וכי פרוטה שמצטרפת לפרוטה. נתכנסו כל בעלי ממון שבמדינה לטכס עצה על פרצות הדור שפורצים חוק ומבקשים לעקור כל יסודות הדיסציפלינה, המשמעת. בשעה קשה זו שהאומה דבויה וסחופה ולקויה וסחופה, וכל אדם שבמדינה רעב, הרי בידוע שסופם של רעבים הואיל ואין להם מה להפסיד, קלים הם למרוד. וכאן צריך בעל ספר המדינה לומר, זה שי עגנון כאילו מוסיף כאילו שהוא אומר, כאילו עד עכשיו זה לא הוא אמר, אבל כאן צריך בעל ספר המדינה לומר שכל דבריהם של אוצרי מזונות דברים של אמת. עד כמה היו בני המדינה רעבים, חלשים, שהכתפים שהביאו מאכלות ומשקאות לסעודותיהם של אוצרי המזונות היו קורעים ונופלים תחת מסעם. הם עושים סעודה, כל האוצרים, הכתפים, אלה שסוחבים על הכתף את האוכל, הם מסכנים רעבים, אין להם כוח לשאת את כל המזונות. שהאוצרי המזונות, אלה שעושים ביזנס מהעסק, הרבה יין עושה, הרבה מאכלים טובים עושים, וכשהכרס מלאה, הנפש שבעה. ואם הנפש שבעה, צלולה הדעה. התחילו כל אוצרי מזונות, רואים זה את זה בדעה אחת, מיד נעשו נוחים זה לזה, והסבירו פנים זה לזה,
והרי אלו גלויי ראש ואלו כסויי ראש, אלא מרוב שהיו אוכלים ושותים היו מעלים זיעה. עכשיו שימו לב באמת לה, והיו מנפנפים בירמולקותיהם, ומורידים את הכיפות, והם אוכלים הרבה אז הם מזיעים, מורידים את הכיפה ומנפנפים אותה כדי שיהיה להם אוויר, ונמצא ראשם מגולה. כנגדם גלויי הראש מרוב שהיו אוכלים ושותים היה ראשם מעלה זיעה, היו מקנחים אותו במפה, נמצא ראשם מכוסה. הייתה כל כת טמאה על עצמה, מה ראתה לומר על חברתה שהיא צרתה, הם שווים לכל דבר, וכיוון שראו עצמם שווים הסכימו ביניהם לעשות דבר השווה לכולם. ומהו הדבר השווה לכולם? מיד נראה. לפני התפילה הבאה שנשיר נקרא כמה מילים שראובן שלח הבוקר. בתפילת יום הכיפורים, לאחר שהתפללנו את סדר העבודה, מגיעים הפיוטים על החסר לנו, על זיכרון ימי המקדש וכל מה שהיה לנו. בין הפיוטים בולט הפיוט תיתן אחרית לעמך, תפילה לחידוש העבודה במקדש ולחזרה לירושלים. בא הרב חיים דרוקמן זצ"ל ועדכן את הפיוט לחלום שבו אנו חיים. שבנו לירושלים, העיר שבה ומתמלאת, בעם החוזר לציון, מתפללים אנו לתבוא מהרה לרחמנו, תאמירנו לך ונאמירך לנו. תגלה קץ לקנותינו,
ללחם ולא צמא למים. זה הסיפור שלנו. דבר שנראה תחילה כאילו למעלה מן הטבע, התחיל ונעשה והולך כחלק מן הטבע. כיצד? כל אוצרי מזונות שבמדינה התחילו מאירים ומעוררים את גדולי המדינה. כסויי הראש את כסויי הראש, גלויי הראש את גלויי הראש, עד שנתכנסו כולם כאחד למקום אחד שנקרא שפתותיים. שפתותיים? מה זה? מקום שמפטפטים, שהשפתיים עובדות, קוראים לזה כנסת. לזה הוא מתכוון, הוא באמת מתכוון לזה, הוא לא... שכל מי ששפתו איתו אדונו לאנשי המדינה. התחילו נושאים ונותנים כדת מה לעשות, שמא למחר יורדים גשמים והארץ נותנת יבולה ונמצאת כל המשמעת מקופחת. שהרי אין גשמים יורדים בשביל שראשי המדינה הסכימו שהמדינה צריכה לגשמים, אלא בשביל זה שהלך על דעת עצמו והתפלל על גשמים. ודבר זה הרי הוא עלול לגרור אחריו כיליון והרס, שיכול כל אדם לבוא ולעשות כל מה שליבו חפץ בלא שהסכימו עליו מנהיגי המדינה. ולפי שמעשיו של הקדוש ברוך הוא באים בהיסח הדעת, יכולים הגשמים שיבואו פתאום. לפיכך הסכימו כולם כאחד לקבל כל הצעה שיציעו ראשון, בלי ויכוחים ודחיות ובלי פניות ושאיות. ובכן התכנסו כל גדולי המדינה כאחד לישא וליתן בעניין, גלויי הראש שאין ראשם שלם, לא עם החמה ולא עם הגשמים, שזו מייבשת את מוחם, ואלו עורפים על קדחתם, תזל כאור, כאילו, ועל גבחתם צהובים הם לשמיים, ומתעסקים כל ימיהם לחצוץ ביניהם ובין הרקיע. בימות החמה פורסים על ראשם כמין אוהל מפני החמה, ובימות הגשמים מפני הגשמים. והואיל וכל מחשבתם אינה אלא על חציצת דברים ביניהם ובין השמיים, ראשונים היו לעצה לעשות מחסה מממטר מסוף המדינה ועד סופה. הבנתם את העצה? נחסה את כל המדינה מטריה ענקית שמים לא ירדו פה, חלילה נגד ההצלחה המטורפת שאדם יחיד הרס לנו את המוסדות. אז זאת הייתה העצה שלהם. אני פשוט איבדתי את המקום. ראשונים היו לעצה לעשות מחסה ממטר מסוף המדינה ועד סופה, שאפילו בעל הגשמים מוריד גשמים להפריח את הארץ, על כורחו לא יגיעו הגשמים לארץ ולא תצמיח את האדמה. ונמצאת המשמעת, משמעת, וזה שביקש לערער את המשמעת וזה שעמד לסייעו, זה שעמד לסייעו, כל מעשיהם בטלים ומבוטלים. כסויי הראש שכל מחשבתם הוא כיסוים, ראו את ההצעה וקיבלוה בשמחה. עכשיו עגנון מתאר באמת בדרך מצחיקה למדי, איך מחליטים החלטות במדינה. יש החלטה, שמים כיסוי. מיד נכנסו לישיבה שנייה, והפקידו מודדים על כל המדינה, למדוד את כל הארץ, לאורכה ולרוחבה, ובחרו ועד לכנס את כל האורגים שבמדינה, להרוג שטיח כמידת כל המדינה. ועד אחד בחרו לכנס את כל הנגרים שבמדינה, לעשות כלונסאות, לתלות עליהם את השטיח. ועד אחר בחרו לקבוע את המקומות לכלונסאות. ועד אחר בחרו הוא ועד של דוחקים. מה זה? שיודעים ליתן עצה כיצד דוחקים כלונסאות לתוך הקרקע. ועד אחר בחרו להשגיח על עושי המלאכה. עוד עשו סתם ועד שנחלק לשניים, סתם א' וסתם ב'. לאחר שנתמנו כל הוועדים, מינו ועד כל הוועדים. לאחר שנבחרו כל הוועדים, נבחר ועד מיוחד להקנות שם לשטיח. שכל שיש לו שם משמש סיסמה ועשוי לעשות ממון, וממון הרי צריכים היו למלאכת השטיח ולעשיית הכלונסאות, וביותר להחזקת הוועדים. נתכנסו כל חברי הוועד לישיבה, נמנו וגמרו למסור את קריאת השם בידי החברה לשוניה. האקדמיה ללשון.
עגנון לא אהב את האקדמיה ללשון. עכשיו לא נעסוק בזה למה, בינו לבינם לא עבר השלום. זו לשוניה שממונה על הלשון, שכל חבריה לושני לשון וממוללי מילין שבקיאים בכל הלשונות, עכשיו שימו לב, ויש ביניהם חברים שבקיאים אפילו בלשון המדינה. כמובן שהוא כותב הרבה על המילה אקדמיה. נתכנסו כל החברים, שכרו להם בתים גדולים, הושיבו מזכירים ומשמשים וישבו ודנו על השם. יש שהציעו לקרוא לאותו שטיח מעצריה, על שם שהוא בא לעצור את הגשמים. יש שהציעו לקרותו מכשיריה, שהוא מכשיר את המדינה לקבל את המשמעת. יש שהציעו לקרות את השטיח סוכחיה, על שם שהוא עשוי כסוכח. ויש שהציעו לקרוא לו פרוטסטיה, שזהו מחאה. נמנו וגמרו לקרותו פרוטסטיה, לשון מחאה. שכל עיקר עשיית השטיח לשם מחאה כלפי הגשמים שעלולים לחבל את המשמעת שבמדינה. ולמה כל השמות כולם נגמרים באות יא? לפי שנתמעטה השירה ונתרבו המשוררים, לפיכך ראו בעלי הלשון לסייעם ולהקל עליהם את החרוזים. אתם מבינות, כאילו, אגב, אוקיי, צחקתי על האקדמיה, אני צחק על המשוררים. ועוד פעם, לא ניכנס כרגע לחייו של עגנון, אבל הם ברור שהם מדהימים ביחסים בינו לבין סופרים אחרים, הטינות, המריבות שלו, כאילו, הוא היה איש מלא וגדוש. מיד מינו שתי ועדות, אחת עם לכתוב פרוטסטיה בטית או בתו, ואחת עם לכתוב בתו או בטית. ועדה שלישית מינו אם לכתוב פרוטסטיה מלא או חסר, שעדיין בני המדינה חלוקים בכל תיבה, יש שכותבים מלא ויש שכותבים חסר, עד שכל תיבה ותיבה עשויה כמין שתי תיבות. לבסוף קבעו לכתוב פרוטסטיה בטית ובתו, כדי לחלוק כבוד לבעלי הטטין ולבעלי התווים. כיוון שנעשה שם לשטיח, התחילו כל הנואמים שבמדינה נואמים על המשמעת ועל פרוטסטיה, וכל העיתונים היו מדפיסים את נאומיהם, מלבד המאמרים שהעיתונאים כותבים מאליהם. אף משוררים לא חבקו יד, דיכאו בחרוזים מצד אל צד, מי ימנה מספרם, מי יזכור את כולם. אפילו ליבנו רחב כפתחו של אולם, אך קולם הולך על אורחות מסלולם. כל צפרדעי מצרים לא יגיעו לקרסולם. שמתם לב, הוא עשה את זה בחרוזים, המשפטים האחרונים הם בחרוזים, כדי לצחוק על המשוררים, כאילו, אבל להם יש את יא, כאילו, שיקל עליהם. גדולי המדינה לא הסיחו דעתם מן העיקר, פתחו במגבית, הושיפו גזברים וגובים, מעוררים ותובעים, ואף הם יצאו לכל עיר וכפר ועשו אספות ודרשו, פתחו בגנות מפירי המשמעת, סיימו בשבחה של פרוטסטיה שמאחדת את כל המדינה ומביאה את השלום, נתלהבו הלבבות, נתחממה כל יד, עמדו העיקרים, הוציאו מן החורים ומהסדקים זרע שהצפינו כדי לזרוע את שדותיהם, ועשו סעודות גדולות לבחירי האומה שהביאו את השלום ואת האחדות. עד שהם אוכלים ושותים באו חתנים וכלות, אלו הביאו את הנדוניה, אלו התינו מהן, לא הספיקו לומר להם ישר, שקוייך, עד שבאו זקנים וזקנות, הביאו את תכריכיהם שהתקינו להם. כל מי שלא הביא כלום ירדו לחייו עד שנתן על כורחו, אספו את הנדבה ואת התרומה, הושיבו הורגים ונגרים, עשו ההורגים את השטיח, הנגרים את הכלונסאות, כל אומן ואומן לפי צבע כת שלו, שחורים צבעים, שחורים אדומים, אדומים כחולים כחולים, נגמרה מלאכת השטיח, נשלמה עשיית הכלונסאות, תלו את השטיח על גבי הכלונסאות, פרסו אותו מסוף המדינה ועד סופה, מסתכלים בני מדינה כלפי השטיח ומשמחים את ליבם בפרוטסטיה ואומרים יופי לך פרוטסטיה, יופי לך פרוטסטיה. בסדר, אני מקווה שמהדהדת בעיניכם המשנה שנמצאת בהערה שם למעלה, המשנה בסוכה, יופי לך מזבח, יופי לך מזבח. אז הנה אנחנו נמצאים בפרוטסטיה. פורצי גדר ביקשו לערער את הדיסציפלינה, ואנו לפרוטסטיה ולפרוטסטיה איננו. כאילו לא להגיד יופי לך, זה המחלוקת במשנה בסוכה, אז הוא מביא את זה כאילו זה מחלוקת על מה מודים על השטיח שלנו.
אשרינו שזכינו לראות בהחזרת הדיסציפלינה למקומה ובאחדות האומה. כן, זה חלק מהתפילה, זה חלק מי שמכיר את המשנה בסוכה, זה כאילו עיבוד של המשנה בסוכה. תפילתו של אותו אדם עשתה מעט, ורצונו של הקדוש ברוך הוא עשה הכל. הוציא הקדוש ברוך הוא מפתח של גשמים, הוא פתח את אוצרו הטוב את השמיים. המפתח שלא שימש זה כמה שנים העלה חלודה, וכיוון שננעץ ברקיע נשמע קול רעש גדול. זה קול הרם שלפני הגשמים. ומאותה חלודה נתקדרו השמיים, נתמלאו אבים, ואחר הרעש התחילו גשמים יורדים. נקרע השטיח, נעשה קרעים קרעים, הגיעו הגשמים לארץ, ריבו את האדמה, שדרכם של בני המדינה שעושים עשייתן ארעי. כשעושים איזה כיסוי כזה, זה לא משהו. שלא המעשה הוא העיקר, אלא הרעיון. ובכן ירדו גשמים, היו מטפחים על פניו של כל אדם, נטשטשו צבעיו של השטיח, ושחורים נעשו אדומים, אדומים נעשו כחולים, כחולים נעשו שחורים או אדומים, עד שלא ניכר שחור בפני אדום ואדום בפני כחול. פעמים הרבה נזדמן לו לבעל ספר המדינה, אני רק רוצה להעיר פה, תסתכלו בעמוד הקודם במקור 6, רש"י בבראשית ודברים אחדים, באו בעיצה, אנחנו מדברים על דור הפלגה והמבול, באו בעיצה אחת ואמרו לא כל אימנו שיעבור לנו את העליונים, נעלה לרקיע נעשה עם מלחמה, דבר אחר על יחידותו של עולם, דבר אחר ודברים אחרים אמרו, אחת ל-1650 שנה הרקיע מתמוטט כשם שעשה בימי המבול, בואו ונעשה לו סמוכות. זאת אומרת כאילו כל הרעיון שהעגנון מדבר עליו, כבר יש את המדרש, עשו את זה כבר בדור המבול, דור הפלגה, הם כבר חיפשו את הדרך לברוח מזה. פעמים הרבה נזדמן לו לבעל ספר המדינה להורות שהן רע בלא טוב, ועדיין הוא מחזיק בדעה זו ואינו מתקרא מן המלעיגים, אלא כשם שהן רע בלא טוב כך הן טוב בלא רע. שהעולם הזה הרע מעורב בטוב והטוב ברע, וכל שטוב לזה רע לזה. כיוון שירדו גשמים הרבה והצמיחו את האדמה, נתנה הארץ יבולה, לחם לאכול, מים לשתות, ועד שהרעבים שמחים, השבעים עצובים. שכל מזונות שעצרו ירד מחירם והפסידו. ואף גדולי המדינה, אף הם שמחתם לא הייתה שלמה. כסויי הראש שנתמחו ירמולוקותיהם ומצנופותיהם, כן, יש מים על זה. גלויי הראש שהיו הגשמים מטפחים על קרחתם ועל גבחתם. אחרי שסיפרנו כיצד נפטרה המדינה מן האויב שבפנים, חייבים אנו לספר כיצד הגיע האויב שבחוץ למלחמה על המדינה. אלא לא את דברים עכשיו שמלחמת מצווה ומלחמת חובה לנו באויב. אין המשך, אין את המשך המלחמה, אבל אלה הדברים, כן, לא צריך הרבה להסביר אחרי זה, כן, אני מקווה, אתם לא מצפים לניתוח, זה ממש חבל, זה הדברים אומרים שלהם, בכבוד.
רק אומר דברי סיכום, לא משהו גדול וחשוב. הנושא שנקבע, מי השם? זה הכותרת של הסיפור הזה. אני חושב שלכולם ברור מי השם. המילה השם, אבל השמים אנחנו. כאילו, השם הוא לא שם. גם בסיטואציות שלנו, לא רק בסיטואציות אחרים. אחד מהדברים היהודים המאוד מאוד ברורים, כשאומרים את המילים אשמנו בגדנו, אין כזה דבר, אין ביהדות מושג אשמת בגדת. אשמנו זה אנחנו, בגדנו זה אנחנו. אם עושים חשבון נפש, כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש לעצמו, לא לעשות חשבון נפש של האחר. ובעצם סיפורו של ש"י עגנון אומר לנו כסויי הראש, גלויי הראש, כולם אשמים, כולם. יש איזה אדם בודד שהוא יגיע לשדה והוא ישטח תפילתו לפני בורא עולם, הוא יציל אותנו מגלויי הראש וכסויי הראש ביחד. זאת היחיד הוא המציל מפני בעצם חורבן הכלל. ואחרי שאנחנו קוראים כזה דבר, עוד פעם, בלשון הצחה האירונית המלאה הספוגה בתורה של עגנון, יש לנו אחת לכמה זמן מין הערה כזאת שהדברים האלה לא רק צריכים להיות כסיפור יפה, הם צריכים להיות משהו שגם אנחנו יכולים לחיות אותו. תודה לכולם, אני לא יודע, דברי סיכום, ראובן, מישהו. אנחנו ממשיכים, הרב שוקי, יש לו חתונה של אחיין כרגע, והוא יגיע. אז אנחנו נמשיך ותודה רבה. והגויתי לכם ברכה בלידה, יד בלידה, יד בלידה, יד בלידה, יד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, יד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, ואריק אותי לכם ברכה עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די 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 די, ואריק אותי לכם ברכה עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די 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 די, אוי יד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, עד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, ואריק אותי לכם ברכה עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די די די, ואריק אותי לכם ברכה עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די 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 די, אוי יד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, יד שאיבו שפתותיכם מלא אמר די די די, הטובה טובתו כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם כימינולה, הטוב כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם כימינולה, הטוב כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם כימינולה, הטוב כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כימי עולם, כימי עולם, כימי עולם כימינולה, הטוב כי לא חלו רחמך
חסדיך כי מעולם, מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך וימרחם, כי לא תמו חסדיך כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם כי בנולה, וימלא משאלותינו מלא, משאלותינו ימלא, משאלותינו לטוב, ימלא משאלותינו ימלא, משאלותינו ימלא, משאלותינו לטובה, וימלא משאלותינו במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו אוי במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו אוי במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו ימלא, משאלותינו ימלא, משאלותינו לטובה, וימלא משאלותינו ימלא, משאלותינו מלא, משאלותינו לטובה, וימלא משאלותינו במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו אוי במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו במידתו וישועה ורחמים, וימלא משאלותינו אוי במידתו וישועה ורחמים. תודה רבה לשניאור, ויש לי שמחה גדולה לראות אותך. ברוך השם, שניאור עברי, ושנה שעברה הוא לא יכול לבוא, וברוך השם זכינו השנה לראות אותך כאן. ואנחנו מודים לכם שבאתם, ותודה רבה, ולהתראות בהמשך האירועים. ערב טוב, להתראות.